טכנולוגיה חדשה בפתח תקווה, מפיקה קנסות לנהגים שצופרים ללא סיבה מוצדקת. אתן מאזינות ואתם מאזינים לדיבור נקי עם דן ארון, כי בינינו אין לאף אחד עדיין כוכב לכת חלופי. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מי מחזור אלקטרוניקה. סתירות רכבים הן גורם משמעותי לזיהום רעש שעלול לפגוע בבריאות שלנו. פתח תקווה החליטה לאמץ פתרון חכם להיאבק בתופעת ספירת רכבים. קדימה, מתחילים. אתם מאזינים לפודקאסטים של ישראל היום. את מצפצפת? לנהגים? את האמת. את האמת יצא לי, אבל מאז שעלתה המודעות בעצם בנושא, אז אני ממש משתדלת לא לצפצף, אלא באמת אם צפויה סכנה בכביש או משהו בלתי צפוי. אז לפני שאני אגלה לך, האם אני מצפצפת או לא, לצידי דגנית טל, שהיא מנהלת אגף איכות הסביבה בעיריית פתח תקווה. נכון. טוב, אז ככה. אני חייבת להגיד שעל הכביש אני קצת יותר, יש לי טמפרמנט יותר סוער, כי המדינה תקועה. תקועה. לא משנה באיזה שעה אני יוצאת, ולא משנה אפילו אם זה רחוב קטן בתל אביב, תקוע. ואני חייבת להודות שבעקבות ה... העלאת מודעות קודם כל ביני לבין עצמי בכל הקשור לאיכות הסביבה ותכף נדבר על זה שרעש קשור לאיכות הסביבה כל פעם שבא לי ככה עם היד אני כבר באיקון לצפצף יאללה תתקדם אני עוצרת אני אומרת לעצמי דנה תנשמי רגע ובאמת איך שאני עוד לא מסיים את המשפט תנשמי רגע מתקדמים ללא הצפצוף כלומר סתם הייתי מצפצפת עכשיו כן. בוא נדבר איך רעש באמת קשור לאיכות הסביבה בכלל. אז ככה רעש בעצם זה מפגע שבעצם סובב אותנו אה, אה, בכל שעות היום, בכל שעות היממה, לאורך שנים אפילו, לא רק שנה שנתיים, תמיד. אה, תהליכי האיור וה... והגדילה של הערים, המטרופוליניות בעיקר, תל אביב, פתח תקווה, שהיא שה... התעצמה אה, בצורה מדהימה אנחנו חווים בעצם את הרעש מדי יום יום ומדברת לא רק על רעש כתוצאה מתחבורה ציבורית או מתחבורה בכלל רכבות אפילו רעש מטוסים שוברים מעל ערים שונות שגורמים למטרדי רעש הצפצופים בעצם הם דבר שראינו מיפינו בעצם דרך המוקד העירוני לראות בעצם מה מטריד את האנשים כמה נשים... מצפצפים בפתח תקווה יש הרבה כן? מצפצפים <אח> יש פתח תקווה הפכה למטרופולין שאמור לגדול כמרוב ל-400 אלף איש נכון, תושבים גדלנו. היא ממש גדולה אזורי תעשייה גדולים ככה שהתעשייה והמסחר פוגשים את המגורים לעתים יש ממשקים ביניהם וזה גורם את החיכוך ואת את הבעיות הסביבתיות של נושאים. ותוגמאות הנפש מכל הרעש הזה. בדיוק. אז תחשבי שהיום למשל מישהו שגר, למשל ניקח את ציר ז'בוטינסקי, או ציר ז'בוטינסקי, או ציר ז'בוטינסקי, או הרב מלכה, זה כולל מסעיות, זה כולל אוטובוסים, זה כולל מוניות, כל התחבורה הציבורית. עכשיו יש לנו גם את הרכבים למיניהם. זאת אומרת שיש לנו מסות, מסות עיקריות של תחבורה. שנמצאת לנו על הכביש עכשיו אותו אדם מסכן בוא נגיד אותו פלוני שגר כן. לא לטומו בעיקר במ, במרפסות סליחה בקומות הנמוכות ראשונה שנייה אבל זה גם משפיע על הקומות הגבוהות יותר חוטף את הרעש בעוצמות כאלה מדי יום יום אז אותו נהג אומר מה אני רק צפצפתי רק רציתי שהוא ייסע כן. רק רציתי שיתקדמו אבל אותו אדם שגר באותה קומה ראשונה <אד> סופג את המאות צפצופים האלה ביום וזה עלול לגרום לו לכל מיני בעיות בריאותיות. יש לנו לפעמים... כמו, כמו. אז בוא ניקח למשל, יש לנו סטודנטים ותלמידים שבעצם לומדים, וכל היום שהם... וכל קופשי, פי, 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 פי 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 די, די, די זה כבר מנפח את הראש. יש לנו הלומי קרב. לצערי לאחר השבעה באוקטורר יש לנו המון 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 אנשים שמאוד רגישים לרעש זה אחת הסיבות שגם אה, הפסיקו את הזיקוקים בכל הערים וגם פתח תקווה אחת מהם אה, יש לנו אה, אנשים מבוגרים יש לנו אה, אנשים עם קשב ריכוז כל ה... ובכלל, זה... גם לא לאדם מן גם... השורה, מבלי להיות סטודנט. נכון, גם משהו... אדם מהשורה. תחשבי שאת הולכת שואר? לישון. זה נרבים. זה נרבים. כן. זה, זה, את הולכת לישון, כן. גם, זה מפריע גם, גם להפעות שינה, ל... פתאום עוברת לך איזה משאית. <אח> יש להם צופר אוויר, וזה מטריד ממש. במיוחד אם אתה גר ליד, ליד אתר בנייה שהיום פתח תקווה גם כן משופעת, כמו תל אביב וכל ערים אחרות, אם אתה... פינוי, בינוי <חושיב>, <אח> אחד <אח> גדול. בדיוק, ואז נכנסים לך משאיות ומצפצפות, וזה באמת מטריד. בעיקר <אח> אנשים מבוגרים, עכשיו <אח> יש לך אנשים שגם גרים ליד בתי ספר. אז <אח> איך עלה בעצם הרעיון? מתלונות התושבים בפתח תקווה? אנחנו בעצם החלטנו שאנחנו מקדמים מדיניות של עיר שקטה. עיר שקטה, זאת אומרת, זה, זה, זה נהוג בכל הערים באירופה, בארצות הברית, ואמרנו, אין סיבה שבישראל אי אפשר יהיה לקדם דבר כזה. זה מדיניות עכשיו של המשרד להגנת הסביבה. בכל הערים? שמו, ערים שמעוניינות להיכנס לפרוגרמה כן. הזאת, יכולים להיכנס ולהצהיר על מדיניות של ערים שקטות, וזה זה אומר... זה כבר נפלא. בטח, בטח. רעש זה מטרד מספר לכן. אחד בארץ לכן. ובעולם בכלל. אז איך הטכנולוגיה עובדת? אז בית? ככה, אז... זה מצלמה בעצם צבעונית, שכמו במצלמת מהירות או במצלמת חנייה, אבל יש לה תוספת של 72 ושתיים מיקרופונים קטנים, שמסוגלים לקלוט את, ה את הסאונד של, הצפ של הצפירה. ברגע שאדם צופר, נדלק אות אזהרה אצל הפקח שיושב מול המחשב, והוא יכול לבדוק קדימה ואחורה, להריץ את הסרטון, לראות אם אה. הבן אדם צפה לשם... סכנה לזהירות זה או שסתם בא לו את רוצה את לומר לו לי כלי... דגנית כן. שמישהו אדם יושב ומתחיל לנפות צפירה צפירה נכון אני אסביר איך הטכנולוגיה הזאת הפיילוט נס? היה כן. בעצם אנחנו רצינו לבודד שיר, כי יש לנו אנבולנסים שבאמת גם על זה יש המון תלונות נכון. של אנבולנסים יש הרבה תלונות על אופנועים שמורידים את ה... בשביל שזה יישמע יותר סקסי, בדיוק יותר רעש, וזה כן, זה טכנולוגיה הבאה כנראה שהמשרד הולך להביא לארץ, מצוין, אבל בטכנולוגיה הנוכחית אנחנו בעצם הם סיננו רעשים שיתאימו לצופר, זאת אומרת היה לנו לעבור פה גם את משרד המשפטים זה לא תהליך פשוט כי אנשים פוחדים מהאח הגדול, מה, יצלמו אותי, ואולי אני מישהו ברכב שאני לא רוצה שייראו אותי ברכב, אני לא ארצה שישמעו. העלית נקודה? אז מה? אז בעצם עברנו עם מש... משרד המשפטים. אז מותר המשפר... לצלם? מותר לצלם, אנחנו מטשטשים את הבן אדם mm -hmm. ברכב, אנחנו לא מתמקדים בדמות של הבן אדם ברכב, הוא מטושטש לחלוטין. אך ורק הצפירה, ברגע שהוא צופר, מזהים את המספר של הרכב, ואז אותו אדם בודקים באמת אם הוא צופר לשם חירום, או שהוא... בא לו ככה, את יודעת, לצפור כן. כי בא לו לצפור, זאת אומרת אנחנו רוצים להשריש תרבות נהיגה קצת שונה, אני יודעת שזה אוטופיה אבל לא זה לא. בעצם, לגמרי אני אטעף, לגמרי, המטרה אני... שלנו מה גובה הקנס? <laughs> הגובה הקנס הוא, הוא לא קנס לא גבוה ביחס לקנסות <laughs> אחרים, חבל, כי את יודעת 200... רק שכואב לנו הזה. 아, זהו, כן. אז זהו, כן. אז הקנס הוא בגובה של 200, 245 שקלים, <laughs> וזה, מי הכ... ישב על ה245? זה, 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 זה משהו מדינתי, זה <laughs> בעצם <laughs> נקבע על ידי צו, צו הקנסות שבעצם קיבלנו כן. דרך <laughs> ועדת אוקיי. חוקה ומשפט כי יש חוק עזר, הייתי כבר עושה 250, ל... כאילו הגול, כ... לא? זה, אוקיי. זה, זה משהו שנקבע על 25. ידי משרד הפנים, 245 כן. שקלים, שזה בהתחלה, את יודעת, אנשים, אבל אם אתה מצפצף באופן תדיר וקבוע, אז תצפה לפגיעה, נכון, אני חושבת שאנשים, כאילו, התרבות אה, היום בארץ היא כל כך, כולם בסטרס, כולם בלחץ, כולם ממהרים להגיע, אבל רגע תנשמו רגע, תנשמו בידע. רגע, אנשים חיים, בסוף זז, זה הולך להיות יותר גרוע כי אנחנו, אם פעם, תחשבי שהרחוב שלנו פעם היה רחוב אופקי, אופקי, זאת אומרת בתים נמוכי קומות, וכבישי, נכון. היום לאותו לא רחוב, היום לאותו לא רחוב, נגדל. אנחנו מקבלים בעצם נכון. רחוב לגובה, זה מה שנקרא היום רחוב לגובה, אני שמעתי שרעש עולה למעלה, נכון, שדווקא הקומות הגבוהות יותר, הרעש הם שומעים אותו הרבה יותר חזק זה נכון? כן זה נכון בהחלט בגלל זה, בגלל זה אנחנו משתדלים איפה שיש לנו צמתים גדולים אנחנו משתדלים באמת ללכת לקראת התושבים <coughs> וגם אנחנו דורשים מקבלנים בתוכניות בנייה להקים אה, אה, בעצם אה, קירות אקוסטיים כן. כדי למגן את אותם בניינים מרעש אין ברירה אחרת כי באמת <coughs> לגור ליד רעש אתה גורם לך לעצבנות למחלות לסטרס זה לא בריא. בטח. אנחנו רוצים שקט. נכון, קצת לגמרי. קצת שקט. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור, על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. אגב, מה הציבור אומר על זה? אה, בעצם הציבור... תושבי פתח תקווה ב... בעיקר, ב... כן. התושבים, תראי, זה מתחלק לשני, לשתי קבוצות. קבוצה אחת... שגרה על <שגרה> הצומת, או אנשים מבוגרים, שבאמת זה בלתי נסבל, במיוחד בתקופה הזאת, הלחוצה והקשה שאנחנו חיים בה, אומרים ממש, נושמים מרווחה ומקבלים הרבה שפכים, ובאמת כל הכבוד לעיריית פתח תקווה, ואנחנו שמחים מאוד על הדבר הזה. קבוצה שנייה זה שוב, זה יותר, אנחנו רואים שגם מי שסופר יותר זה נהגים צעירים, זה כן טכנולוגיה שמתחילה להיות מבוקשת גם בערים אחרות. כבר בנו אליי כמה רשויות ללמוד ולראות איך. מכם לוקחים את הזכויות? <אח> לא באמת, <אח> שאלה... לא, אני אגיד לך מה, המשרד כן. להגנת הסביבה, כל כך הפיילוט הזה כל כך צלח, כן. שהיום השרה לאיכות הסביבה גם הגיעה, עידית סילמן, כן. הגיעה לעיר, לא, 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 דווקא היא <אח> מיינדד <אח> לדבר הזה, אני חייבת <אח> לומר שכן היא <אח> מיינדד <אח> לדבר הזה, וגם ראש העיר שלנו, כי תקשיבי, רוב התלונות שאני מנתחת אותן, שמגיעות מה, מהמוקד העירוני, זה בנושא רעש. רעש, רעש מתחבורה, רעש בגלל אגזוזים של אופנועים, רעש, רעש בגלל הסירנות של אנבולנס וכמובן שיש את הרעש השכיח שהוא בעיקר עכשיו אנחנו נכנסים לחודשי הקיץ כל הבני נוער בעצם בגינות הציבוריות זה כן. הרעש השכיח שבעצם גורם למטרד לשכנים אבל גם לא אנחנו בדרך לפתרון עכשיו, מה? איזה לפני פתרון? לפני זה, רק אני חייבת כן. להגיד שהמשרד להגנת הסביבה, בגלל ההצלחה של אותו פיילוט, יוצא עכשיו בקול קורא לערים נוספות להתקין את המצלמה הזאת, ללמוד בעצם את הטכנולוגיה מעיריית פתח תקווה. ולהביא אותה אה, קדימה הלאה -הל, אליהם לעיר כבר מהם נתתם על... דוחות? אנחנו כבר עכשיו יצאנו כבר מה שנקרא לפעולה מבצעית mm -hmm. יש לנו כבר פקח, פקחית שיושבת ובעצם בוחנת את כל הצפצופים מהרכבים ובדרך לצאת קרוב ל130 דוחות זה, כן. טוב, זה טוב לקופת העירייה בוא נגיד ככה גם טוב לקופת לא, העירייה לא אבל זה גם מחנך את הציבור יותר, לחינוך הציבור לחינוך הציבור כי הקנס הוא באמת ביחס לקנס אה, אה, לפי חוק עזר עירוני שהוא 730 שקל כן. אז פה אנחנו רוצים ללכת על הקטע יותר באמת הטמעה וחינוך כי בעצם אה, המרחב הציבורי בסופו של דבר שייך לכולנו נכון. הוא לא, לא פרטי שלך וגם זה, זה שמקבל את הקנס חוץ משהוא צריך ללמוד מהעניין ובאמת לחשוב פעמיים, כי זה בכל זאת כואב איפשהו נכון, בכיס, נכון. זה גם עבורו, עבור אותו, אותו אדם. נכון. כי אם אף אחד לא יצפצף, אז לכולם יהיה יותר שקט ושלווה בעולם המטורף שבו אומרת, אנחנו חיים. ממש עולם מטורף. תודה רבה תודה לך, ונודה גם דענה. לצוות שלנו. עורכת הפודקאסט רחלי וקס, מפיק גיל משעל, עורך הוידאו רוברט דמיטרוב, ומנהלת האולפן עדי לוי. תודה רבה. תודה רבה. שיהיה לנו שקט. שקט, <laughs> זה הכי חשוב. שקט בכלל. נכון. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. תודה שהזנתם לדיבור נקי. מדי שבוע מחכים לכם פרקים חדשים באתר ובאפליקציית ישראל היום, ואתם מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו ולקבל התראות לפני כולם ביוטיוב, ספוטיפיי, באפל ובכל האפליקציות המובילות. ואם אתם כבר שם, נשמח אם תדרגו אותנו. נתראה בפרק הבא.